שלום כולם, מה שלומכם? כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-16-17 לחודש עד ה-24 לחודש ינואר 2021. פה אני מדברת על כל מה שקורה בשמיים, משפיע על כולנו בני ובנות כל המזלות, המרק השמימי האנרגטי שכולנו שוחות בו, שוחות ושוחים בו. השיער שלי קצת לא מסודר אני רואה, כן? מה את אומרת ג'ורג'ה? תוררת? פלח? פה שוכבת אוף קמרה, כמו שאתם רואות, אתם רואים? אז בואו נדבר על מה קורה. קודם כל אני רוצה להזכיר, יש לכם עד יום ראשון לנצל 50% הנחה על כל הקריאות ועל כל הקורסים. המחירים האלה לא יחזרו. הם עולים בשבוע הבא, מי שרוצה לנצל את זה, לתת מתנה לעצמה או למישהי אחרת, זה הזמן ליצור איתי קשר, עדיף בטלפון או בוואטסאפ, הפרטים בסוף הסרטון. השבוע הזה הוא מאוד דרמטי בשמיים. יש לנו הצמדות של כוכב האנרגיה הזכרית מאדים וכוכב השינויים, המרד, העדכון, החוסר יציבות, אורנוס, השליט של דלאי, והם שהם נצמדים בשמיים, דרך אגב בדיוק במרובע לציר הדרקונים של ארצות הברית ביום החלפת, או בעצם ההכתרה של ביידן. אז האמריקאים לא יכלו לבחור תאריך אסטרולוגי יותר טוב, או לא, מהבחינה הזאת, כי הולך להיות הרבה מתח באוויר, והמתח הזה גודל ומתעצם בעקבות המרובע ליופיטר שמתקיים בשמיים. יופיטר מעצים כל דבר שהוא נוגע בו, מרובע זה אופי קונפליקטואלי של זווית בשמיים. אז תחשבו שיש לנו קונפליקט שמלבה בעצם את היצרים, את האימפולסים, את התשוקות ואת החוסר סובלנות. כלומר, הסיפוקים פה צריכים להיות מיידיים, אנחנו יכולים לצאת על אנשים ולאבד את זה בשנייה. באופן כללי, כדאי מאוד שהשבוע אנחנו נשאיר לעצמנו מרווחי זמן ולא נעמיס על עצמנו, כי אפשר להגיע פה לקריסה של מערכת העצבים. אנשים יכולים להתמוטט מהלחץ. וחשוב מאוד לשמור על לשתות מספיק מים, להקשיב ולהאזין לגוף, לא להתייבש, לשמור על לחץ דם, לשמור על הלב, ובטח ובטח לא להיקלע לסיטואציות אלימות, או, כי הכל דליק, הכל נפיץ. בואו נרגע נדבר על כל הדברים הטובים שקורים בעקבות המעבר הזה. אז קודם כל, יום שבת ה-16, הוא יום כיפי ממש בשמיים. תעשו איתו משהו, זה שווה את זה. זה יום נהדר לראות חברים וחברות שאתם אוהבים ולעשות פעילות משותפת. כמובן, בהתחשב בסגר. יום שבת ה-16. יום ראשון ה-17, זה היום שבו יופיטר במרובע לאורנוס. שצמוד למאדים. כבר אנחנו מתחילים להרגיש את אותה הרגשה, זה לא כבר, זה כבר משבוע שעבר אנחנו מרגישות את זה, אבל עכשיו זה מאוד מאוד חזק בשבוע הזה. יש פה צורך בעדכון, בשינוי, אין יותר רצון לחכות לכל המערכות והאנשים והגופים שתקועים אי שם מאחורה. הנחיצות פה להתקדם קדימה ולשנות את העולם שלנו ולא לתת לישן דריסת רגל היא מאוד חזקה. מצד אחד זה יכול להביא פריצות דרך מדעיות וטכנולוגיות ורפואיות, וזה יכול להביא שחרורים ברמה האזרחית והפוליטית, וזה גם יכול להביא להגזמות, וחס וחלילה יכול להביא לאסונות ברמה הטכנולוגית, האווירית, האטומית, החללית, דברים שקשורים לטכנולוגיה מתקדמת. פה צריך להיזהר מהגזמות גם ברמה האישית. להבין שכרגע אנחנו כבר כלואות באיזשהו מקום כל כך הרבה זמן, שכל דבר קטן יכול להקפיץ לנו תקפיץ. אז תזכרו את המשפט הזה, להקפיץ לנו תקפיץ. יום שני, ה-18, יחסית נוח. תזכרו שהאנרגיות החמות האלה שאנחנו מדברות עליהן, הן נמשכות כל השבוע. אבל יום שני, ה-18, יחסית נוח. יום שלישי, ה-19, השמש עוברת למזל דלאי. מזל טוב לכם, דלאיים יקרים.
זה יום כבר פחות נוח, במיוחד בנושאים של מערכות יחסים. יום רביעי ה-14, יום רביעי ה-20 לחודש, גם ככה, ואז מאדים יהיה צמוד לאורנוס לגמרי, זה מגדיל, יחד עם המרובע ליופיטר, את כל הליבוי של הנפיצות מסביב. מאוד מאוד לשים לב לאנרגיות שלנו ביום הזה ובכלל בימים האלה סביב יום רביעי. להיזהר יותר בכביש, להיזהר יותר כשחותכים סלט, כשעושים פעילות גופנית, לשים לב בפעולות שלנו ובמילים שלנו שאנחנו לא פועלות בדרך שהיא פוגענית מבלי שאנחנו שמות לב לזה. צריך פה מאוד לשים לב, לא כל כך לרצות להתקדם קדימה, שאנחנו זורקים דברים שהם חשובים ויקרים לנו מהחיים, או אנשים שהם חשובים ויקרים לנו מהחיים. במיוחד ביום רביעי, לא להיות אובססיביים, ולצאת רגע צעד אחד אחורה מהרגש ומהאימפולס, ולהסתכל על הדברים בצורה יותר אובייקטיבית, סליחה. גם יום חמישי ה-21 הוא בדיוק כזה. זה סוף שבוע שנעשה טוב אם נתעזר באורך רוח ושמחת חיים ושלווה. יום שישי ה-22 כבר אומר, אוח, עברנו את זה. כבר הרבה הרבה יותר קל בשמיים. ו... סליחה. זה הייתה טעות כנראה, כן? כלומר, אנחנו מרגישים ככה ביום שישי. שאולי כבר עברנו את זה, אבל ביום שבת אנחנו פוגשים את זה שוב. למרות שיום שבת יכול להיות מצוין לכל מה שקשור לאמנות, ליצירה, לרוח, הוא יכול להיות גם מעולה לרומנטיקה. אז בוא נגיד ששישי שבת אנחנו כבר הרוב מאחורינו, ואנחנו יכולים לחוש איזושהי תחושת הקלה. עם זאת, האנרגיות לא נהיות עדיין יותר קלות, שתדעו שעד יום ראשון, ה-24 לחודש, כשהשמש נצמדת לשבתאי, יש משמעות מאוד מאוד אסטרטגית וארוכת טווח לכל ההחלטות שלנו, וצריך דווקא להיזהר לא להיות כבדים מדי, לא להיות רציניים מדי, להרפות, לא לכווץ, להרפות, ולעגל פינות, גם לעצמנו וגם לאחרים, לא להיות שופטים גרועים מדי של עצמנו ושל אחרים, ולדעת שהזמן הזה עובר, הזמן הזה עובר, אנחנו אוטוטו בסיום של החרה. זה לא שלא מגיע דברים אחרים, אבל הרבה מהשנה הטרנספורמטיבית של 2020, שדיברנו עליה כל כך הרבה זמן, מאחורינו. אז תחזיקו מעמד ותגבירו אור. תזכרו שאנחנו כותבות וכותבים את הסיפור שלנו עכשיו. אנחנו הגיבורים והגיבורות שלהם חיכינו. אנחנו המושיעות והמושיעים שלהם ייחלנו. אף אחד לא יציל אתכם מאחר של עצמכם. אנחנו אלה שצריכים להציל את עצמנו. אנחנו נבחרנו בקפידה. כולנו חיות כאן וחיים כאן לא במקרה. אנחנו יחידת העילית של הנשמות שנבחרה לחיות פה בזמן הכי חשוב של האנושות אי פעם. אז בואו נכתוב את התסריט הזה בצורה שנוכל להיות גאים בה וגאות בה. אז מי ייתן ונגביר אור הכי הרבה. ונשגשג. תודה שאתם מקשיבים, משתפים, מגיבים. אני הפיילר, הרוד פיילר, להתראות.